כולם מדברים עם יוסי הדר, רדיו ארץ, הכי ישראלי שיש. כולם מדברים כאן ברדיו ארץ, עכשיו כבר 10:27 דקות עוד מעט. אנחנו אומרים עכשיו בוקר טוב לדוקטור עינת וילף. בוקר טוב. את ועדי שוורץ מחברים ספר חדש שנקרא מלחמת זכות השיבה. עינת וילף, את גם חברת כנסת לשעבר, ואנחנו בעצם, הטענה בספר היא שישראל היא המגן העיקרי לדרישה הפלסטינית לשיבה. אתם טוענים שזה אבסורד, אבל אנחנו לפחות ידענו שישראל מתנגדת לזכות השיבה הן בצד הימני של המפה הפוליטית ואפילו בצד השמאלי המרכזי, אם נקרא לזה כך, מתנגדים, והנה הפתעה. נכון, אין ספק שמבחינה אידיאולוגית זה אחד הקונסנסוסים הכי רחבים בחברה הישראלית, משמאל ומימין. כלומר, שיבה לתוך ישראל, הפיכת מדינת ישראל למדינה ערבית, היפוך הציונות, זה קונסנסוס שאנחנו מתנגדים לזה. אבל מסתבר שבעיקר מערכת הביטחון והצבא, הם לא עוסקים באידיאולוגיות והם לא עוסקים בנרטיבים. ומבחינתם, אם יש ארגון כמו אונרה, הסוכנות שהוקמה בשעתו בתום מלחמת העצמאות כדי לסייע לשקם את הפליטים הערבים מהמלחמה, ובעצם עברה תהליך של השתלטות ערבית ופלסטינית והפכה היום לסוכנות פלסטינית שמקדשת את רעיון השיבה ומנציחה אותו ומאפשרת לו להתקיים 70 שנה אחרי שהמלחמה הסתיימה, אז מדינת ישראל ובעיקר הצבא רואה בסוכנות הזאת איזשהו גורם שהוא הפחות רע, או סוג של משהו שקונה לו שקט, כי זה סוכנות שמספקת שירותי חינוך ושירותי בריאות וגם שירותי סעד. לא, אני אומר, זה מאוד מעניין הדוקטור וילף, מפני שגם לאחרונה כאשר טראמפ התחיל לקצץ בסיוע לסוכנות אונרה, ושמענו כאן את הטענות בארץ מפי גורמים גם בימין וגם בשמאל, שטענו שאונרה מנציחה את הפליטים, מנציחה את הפליטות הפלסטינית וכולי, אבל הנה מהספר שלכם עולה שבעצם מי שיוצא נגד הדברים האלה הם צהל מהבחינה הפרקטית, ואפילו היו דיבורים על כך שהשגרירים בארצות הברית, דניאל אילון ומייקל אורן, בעצם העבירו את העמדה הזאת גם לארצות הברית. אנחנו נגד ביטול הסוכנות הזאת, למשל. לחלוטין, ואפילו לאחרונה, דיברת על הקיצוץ של טראמפ. אל מול זה יצא מי שהיה אז ראש מתאם, כלומר מתאם הפעולות בשטחים, פולי מרדכי, יצא במשלחות דחופות לארצות הברית. להוריד אותה מזה, צחי הנגבי נשלח מטעם ממשלת ישראל עכשיו, כדי להוריד את ארצות הברית מהנושא של קיצוץ באונרה. כלומר, בצד אחד מצהירים על זה שכמובן אנחנו לא תומכים בשיבה, אבל בפועל, שולחים שליחים, כמו שאנחנו מתארים בספר, שגרירים מתבקשים להרים טלפון לחברי קונגרס ואומרים להם תרדו מזה. כלומר, מדינת ישראל פורסת כיפת ברזל מעל הסוכנות הזאת. בפועל מאפשרת לסכסוך להתמשך עוד ועוד ועוד, להנציח את רעיון השיבה, מתוך ראייה מאוד מאוד צרה של מערכת הביטחון, שזה קונה שקט בטווח הקצר. זה אולי, וגם על זה אני יכולה להתווכח, זה אולי קונה שקט בטווח הקצר, אבל במחיר של סכסוך דמים לדורות. אז ואת זה אנחנו רוצים לפתוח לדיון ציבורי. כן, בהחלט דיון ציבורי מרתק, אבל ייתכן שיאמרו בממשלה ובצהל, זה שאנחנו תומכים באונרה כגורם שאולי נתפס בעינינו פחות קיצוני, זה עדיין לא אומר שאנחנו בעד זכות השיבה. בסוף אי אפשר לנתק את זה. ברור לי שצהל הוא לא בעד זכות השיבה, אבל מה שאנחנו רוצים להעיר זה שאתה לא יכול במשך עשרות שנים לממן סוכנות. אמריקה מממנת אותה, אוסטרליה, איחוד אירופאי. גם הם אומרים, הדיפלומטים שלהם אומרים, מה אתם רוצים מאיתנו? אנחנו רק נותנים כסף. זה לא אומר שאנחנו תומכים בזכות השיבה. אבל מנקודת המבט הערבית והפלסטינית, וכאן הם צודקים, הם אומרים רק רגע, אם אתם נותנים לנו כסף במשך עשרות שנים, והמהות של הסוכנות הזאת זה כל יום להגיד לנו שהשיבה היא אפשרית, כל יום אנחנו הולכים לבתי הספר של אונרה ורואים את האותיות UN על בית הספר
וזה אומר לנו שהעולם איתנו, העולם איתנו, אמריקה איתנו, אוסטרליה איתנו בתמיכה בזכות השיבה. אז אל תגידו לנו שזה רק כסף. והם צודקים, אתה לא יכול לעשות את זה לאורך זמן ולהתעלם מהאידיאולוגיה. יש בזה משהו לא אחראי. כן, רק נזכיר שאת חברת כנסת, היית חברת כנסת במפלגת העבודה, דווקא הגעת מהשמאל, אבל במהלך השנים, בוא נגיד, את מציגה עמדות אחרות מעמדות השמאל הקלאסיות, ואני רוצה באמת אולי לסבר את האוזן, אתם מדברים שם על מסמך פלסטיני פנימי שמדבר על זכות השיבה, מה בדיוק נאמר שם? אז אחד הדברים שאנשים לפעמים אומרים, אומרים תקשיבו, נגיד לדוברים פלסטינים, מדי פעם יש איזה דובר פלסטיני, זה נדיר, אבל הוא יגיד, אנחנו מבינים את הצרכים הדמוגרפיים של מדינת ישראל. עכשיו, ישראלים ששומעים את זה, הם אומרים סבבה, אז הם מבינים שאנחנו לא יכולים לקבל מספרים גדולים, אולי כמה אלפים באופן סמלי, אבל הנה, הם מבינים את זה. ואז ראינו מסמכים שפורסמו בזמנו באלג'זירה, מסמכים של צוות המסע ומתן הפלסטיני, שעשה מחקר שאמר כמה ישראל יכולה לספוג. ומבחינתם הם הגיעו לעד 2 מיליון. ולא רק שהם הגיעו לעד 2 מיליון, שמבחינתם זה סביר, זה נחשב התחשבות בצרכי הדמוגרפיים של ישראל. כלומר, כשאנחנו שומעים 5,000, הם שומעים 2 מיליון, וגם השני מיליון האלה מבחינתם זה לא סוף פסוק. גם אחרי זה אפשר עוד. כן, זה בהחלט מדהים. השאלה היא, איזה תגובות קיבלתם על הספר, והאם היו מישהו, זאת אומרת, היה מישהו מהממשלה או מהצבא שהגיב על הספר הזה? איזה תגובות את מקבלת, את ועדי שוורץ? אז הספר בעצם, הרבה אנשים נשענים על הספר כדי להתייחס לנושא של עד כמה אתוס השיבה הפלסטיני הוא עמוק. דיברנו על הקונצנזוס הכי רחב בחברה הישראלית בהתנגדות לו, זה גם הקונצנזוס הכי רחב בחברה הפלסטינית, בתמיכה בו. לכן המצב הוא מאוד קשה. אבל, אז הרבה אנשים מסתפקים בזה, אבל לנו באמת חשוב להדגיש את מה שפתחת איתו את השידור, שזה אחריותה של מדינת ישראל, יש כאן אחריות לא קטנה בצד של מדינת ישראל, לאפשר את התמשכות הדבר הזה. לזה אנחנו עדיין שומרים תגובות יותר בצד, אבל המטרה היא כן, בסוף להגיע למקבלי החלטות, שיבינו שאי אפשר, כלומר, עם הספר הזה אנחנו רוצים לפתוח את המערכת הביטחונית לביקורת הציבורית, שיבינו שאי אפשר שארבעה אנשים שיושבים בקריה, יקבעו את סדר היום בנושא שהוא אחד הכי קריטיים לעתידה של מדינת ישראל, ושהשיקולים שלהם שכרגע זה קונה שקט, זה שיקולים שאנחנו רוצים לפתוח לביקורת וגם לאתגר ולערער עליהם. כן, בהחלט מעניין. הדוקטור עינת וילף, ספר חדש שלך ושל עדי שוורץ, מלחמת זכות השיבה. תודה רבה. תודה לך. כולם מדברים עם יוסי הדר. רדיו ארץ. הכי ישראלי שיש. הכי.